כל מודה לקדוש ברוך הוא שהביאני עד הלום. בבריאות טובה, באמת, ואני שמח על הצעד והכל. רציתי קצת לחזור להיסטוריה, שאיפה אביבית, שתשמע... אביבית שומעת, היא פה, איפה? קרב אותה שנראה אותה. בואי חמודה, בואי, רוצים לדבר טובות על אבא. שג'קי, האמת, קיבל אותי לעבודה. הוא, חביבי, היה הפטרון של הסניף, ומשפחת משטה בשבילו זה היה... ולכן אני מוצא באמת את הנקודה הזאת הקטנה להודות לו באמת. ואם אני ממשיך עם ג'קי, אני עובר למנחם נאיוביץ'. אמן. ממנו אני עובר למנחם נאיוביץ' שהטביע את חותמו על הסניף הזה, גיבש אותו, ובאמת היינו גאים להיות שייכים לסניף חולון. סניף חולון, איפה שהלכנו בזמנו של נאיוביץ', זה היה, היית גאה, והרבה מההחלטות שהיו צריכים להתקבל לא התקבלו, ותמיד הוא דאג לסניף, ובאמת בנה את הסניף לתפארת אגד. סניף העבדים וסניף המלכים. נכון. ואם אני ממשיך הלאה, כרגע התחלף מנהל סניף, לדעתי בחור שבאמת מגיע לו, ואני בטוח שיציג את הסניף בדרך הנכונה והטובה. אבל מה שכן רציתי להדגיש בימים האלה, יש לנו חבר הנהלה שקוראים לו סמי לוי. והאמת, לא בגלל שהוא פה ואני כבר לא זקוק לתפקיד ממנו או משהו כזה, אבל בגלל שהסניף חשוב לי, בגלל שבאמת הוא יקר לי, כי בכל זאת 40 וכמה שנה לבלות פה, זה באמת לא הולך ברגל. אני חושב שסמי בא ובאמת הפתיע אותי לטובה, כמו שהוא אמר, היינו יריבים, אבל ידענו לשמור על כבוד הדדי, באמת לכבד אחד את השני. אבל היום סמי נמצא פה, ואני חושב שבתקופה... כמה זמן אתה נמצא? מה שאני מנס? מנס, חבר הנהלה. 12 שנה בערך, 10 שנים. בתקופה הזאת סמי, בפרט עכשיו כשהוא חבר הנהלה, אני רואה את הסניף שוב פעם מגובש, שוב פעם חזר באמת לימים הטובים שלו, שהזכירו לי את נאיוביץ'. כשאנחנו הולכים בבניין, אנחנו באמת גאים להיות שייכים לסניף חולון, ואני זוקף את זה לזכותו של סמי ולצוות, שבאמת זה לא הולך ברגל. ומה שחשוב לי לומר עכשיו לחברים שנשארו, זה שתדעו לכם שמה שחשוב, שהיום עומד סמי כחבר הנהלה, למרות היה לי ויכוח איתו, בהמשך אני אתייחס לזה, ללכת באמת כגוף אחד מגובש, כי גם בהצבעות, בבחירות וזה, שידעו למעלה שסמי אומר שמאלה זה שמאלה וימינה זה ימינה. זה חשוב מאוד, אין לכם מושג כמה. כי כל הגזירות שעתידים אולי לבוא לסניף יכולים להימנע אם הסניף הזה ידע לשמור על אחדות והביחד. כי לא יצא שום דבר מהפרדות ומסכסוכים, אין אופוזיציה, אין שום דבר. יש מי שמנהל את הסניף הזה מלמעלה, וזה סמי, וחשוב באמת ללכת כגוף אחד ולתת לו את הכוח המרבי בכדי שהוא יעשה לסניף הזה. על מה אמרתי שאני אתייחס על הוויכוח שהיה לנו, אם צריך... כן, לא מזמן היו מינויים ופה שם, והיה לי ויכוח עם סמי שאני טענתי, ואני, בניגוד למה שסמי אומר, אני אומר לכם שלפעמים תעשו את המלחמה בלי שההסכמה של סמי. אם הייתם צריכים לעלות 2 דיוויזיות לבית אגד ולהגיד להם, הלו, אנחנו פה ומגיע לנו. כסניף גדול באגד, הכי גדול באגד. מגיע לנו לקבל את מה שאנחנו זקוקים לו. אז לפעמים לא צריך לשמוע לו, בדברים האלה רק. כל השאר... טוב שזה לא קורה הרבה. שחט נוח. כשאני אומר נאיוביץ' זה נוח עסקת חבילה זה.
נוח באמת היה סגנו של ליאוביץ' ובאמת עשה... תודה. מי שלא ידע את העבודה שנוח עשה, זה באמת אלה שלא היו קרובים, מי שהיה קרוב ידע מה נוח עשה גם בשביל הסניף וגם בשביל ליאוביץ'. וכשאני הייתי יחד עם ליאוביץ' עם נוח בבינוי, אני יודע שכל דבר שהיה ניתן לעשות לסניף, בלי שהסניף יבקש אפילו, אנשים פה לא מכירים ולא יודעים ולא מעלים על דעתם. אבל נוח עשה בשביל הסניף ועושה בשביל הסניף. מה שלך? בואי נבוא. עוד לפני, אתה לא הולך? אולי תחזיר אותי על חוזה, אני יודע. לא מספיק. אתה לא יכול צהריים היום, אלי? לא יכול צהריים עכשיו. תנו לו לסיים, חבר'ה. לסיום אני מודה, תודה. לסיום אני מודה באמת קודם כל לאשתי שסבלה אותי. קודם כל, אבל זה תודות לאלוהים ולהורים שלך. לאלוהים מדהים. הוא הודה בהתחלה לאלוהים. עכשיו שיש פה את המזכיר, שהוא מזכיר. אתה יודע לעצמי מה היה קורה שהוא היה ילד ואתה מהאדם, מה עשית לו? אתה ככה מתנהג. לא יכולתי להגיע אליו כל שבוע, אי אפשר היה להרגיש. אז אני באמת מודה לאשתי, למשפחה, לילדים, ומה אני לך? כי היו ימים באגד שבאמת, אם אני אגיד שישנו באוטובוסים, זה לא רק אני, זה כולם פה, הדור שפחות או יותר מתקרב אליי. עבדנו באמת קשה ובאמת לא ראינו את הבית, איך הילדים גדלים, בסך הכל עמדה אישה בבית ועשתה את כל הדברים האלה, ולכן אני מאוד מעריך את מה שעשו, ואני מאחל לכל אלה שעתידים לצאת ואלה שעתידים, אלה שיוצאים ואלה שעתידים לצאת, אני מאחל לכולם. לא, אני מאחל לכולם באמת לצאת עם בריאות טובה, שמחת חיים, ובכלל אני מאחל לסניף הזה, באמת עברנו לו דברים לא הכי קלים בכל מיני תקופות. אני מאחל לסניף הזה באמת שידע רק שמחות ובשורות טובות, ותמשיכו ככה לכבד את האנשים שבאמת חיו בתוכנו אחד את השני, כי אין טעם לריב, באמת אין טעם לריב. לכבד אחד את השני, אני חושב שזה הדרך הכי טובה. ונרים כוסית לחיים, כולם, חג שמח. ותודה על הכל. מינו, חג שמח.